היי, אני נבוא, אני מוביל לפרויקט של פנסיה פתוחה. פנסיה פתוחה זה פרויקט שהמטרה שלו זה להראות לציבור איפה נמצאים יותר מטריליון שקל של כספי פנסיה של הציבור שנחסכים ומנוהלים על ידי הגופים המוסדיים, שזה כל חברות הביטוח הגדולות שאנחנו מכירים, מגדל, הראל, פניקס, מנורה, ובתי ההשקעות הגדולים, פסגות, מיטב וכאלה. בקיצור, יש יותר מטריליון שקל של הציבור שמושקע, והיום אין ממש דרך לראות איך כל הכסף הזה מושקע. זאת אומרת, מה עושים עם טריליון שקל, שזה כמעט פי שלוש מתקציב הממשלה לשנה, ולאן הכסף הזה הולך? ופנסיה פתוחה זה פרויקט ששם לו למטרה באמת להראות איפה הכסף הזה נמצא. מי שרוצה יכול להיכנס לאתר שלנו, openpension.org.il, ושם ממש לראות במבט של כלל השוק איפה נמצא הכסף הזה, עד להסתכל על זה בכל מיני אופנים, לפי כמה מושקע במטבע, בשקלים, כמה מושקע במטבע זר, באיזה בנקים מושקע הכסף, איזה נכסי נדלן הקופות קונות, הגופים המוסדיים קונים בכסף של הציבור, דברים מאוד מאוד מעניינים. ובעצם מה שפנסיה פתוחה עושה זה יוצרת שקיפות לגבי איפה הכסף של הציבור נמצא, החסכונות של הציבור ולמה הם משמשים. עכשיו, מה אתה צריך? להאקתון, איזה סוג של אנשים אתה מחפש? להאקתון אנחנו מחפשים בעיקר מתנדבי תוכן. היום יש מאות גופים שמנהלים כספי ציבור. אמנם הגופים הגדולים מנהלים בערך 80-90% מהכסף, אבל עדיין יש הרבה מאוד קופות קטנות שמנהלות כמה מאות מיליוני או מיליארדים בודדים של שקלים, ואנחנו צריכים עזרה בלמצוא את כל הנתונים כדי שנוכל באמת לחסות את כל טריליון השקל של הציבור שהחברות האלה מנהלות.